נדבר כמה מילים על יצר הרע, אוקיי? כשאנחנו מדברים על כוחות האופל, אנחנו לא מדברים על איזושהי מערכת סתנית שנמצאת אי שם ביקום ומאיימת אלינו מבחוץ. העולם הדואלי שלנו נבנה עם שתי מערכות הופכיות זו לזו. מערכת של קדושה ומערכת של טומאה. בואו נראה לכם איך זה נראה. אם הבורא שופך את האור שלו דרך ארבעת עולמות הביה, אוקיי? הבעיה. יש לנו אצילות, בריאה, יצירה ועשייה. ובתוך עולמות הביה יש מערכת של ספירות, של התפשטות אור הבורא בעשרה ממדים. באותה מידה הוא בורא עולם הופכי. אתם רואים שיש פה ממש השתקפות ראי? כאשר העשייה היא למעלה, ואז בא יצירה, בריאה ואצילות. אוקיי? אלה עולמות דקדושה, ואלה העולמות דטומאה. כל החלק התחתון פה הוא עולם הקליפות. מזה היקום שלנו בנוי. וכל המערכת המורכבת הזאת, שמיוחסת גם לדרגות הרוחניות שלנו, שהן נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה, כל המערכת הזאת נמצאת גם בתוכנו. זה לא איזשהו מושג ארטילאי ואזוטרי, שנמצא אי שם ביקום. אוקיי? כל זה נמצא בתוך העולם הדואלי שלנו, ובתוכנו, כישות, שהיא חלק מהעולם הדואלי. כלומר, כשאנחנו אומרים זה לעומת זה עשה הבורא, אנחנו מדברים על עולמות דטומאה ועולמות דקדושה. אוקיי? אז מכיוון ששוב, מכיוון שאנחנו משקפים... עולמות טומאה ועולמות מה? סליחה, לא שמעתי. יש לנו עולמות דקדושה ועולמות דטומאה. קדושה, המילה קדושה, סליחה. נכון? ומכיוון שאנחנו משקפים, מכיוון שאנחנו משקפים בתוכנו את כל מחשבת הבריאה, כל רמות המודעות שלנו משויכות לכל העולמות ולמערכת הספירות, אז גם בתוכנו קיימות שתי מערכות הופכיות כאלה. אוקיי? יש לנו צל דטומאה וצל דקדושה, ויש לנו נרנחי דקדושה ונרנחי דטומאה. אוקיי, נרנחי זה נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. כל זה נמצא גם בתוכנו. נפלנו לתוך עולם, מה זה דואלי? חבל על הזמן, באמת. כמו שאמרתי קודם, מערכות הטומאה שקיימות בתוכנו, אפשר לקרוא להם יצר הרע. חלקים השליליים של האגו שלנו מחוברים אל מערכות הטומאה שנמצאות בתוכנו. ומערכות הטומאה שבתוכנו, מעוניינות לשדוד כל טיפה של אור שאנחנו סופגים כדי שנוכלו להתעצם. אוקיי? הן מקבלות כמות מאוד מאוד מועטה של הערה. אז מה קורה כשאנחנו מתפתים ללכת בעקבות יצר הרע ומאמינים שאין מספיק שפע בעולם? אז אנחנו מתחילים לקנה. אוקיי? ובגלל צרות עין וקנאה נגרם סבל גדול מאוד לאנושות שלנו. זה מתחיל ממלחמות על טריטוריה, שליטה בממון, חלוקה לא הוגנת של משאבים, חוסר צדק, המון סבל לאנושות, בגלל קנאה, בגלל אנוכיות. וגם במישור האישי, הקנאה משחקת תפקיד מאוד גדול. אוקיי? זה גורם לנו להתנהגות אנוכית, להכשיל אנשים אחרים, לעשוק, להרוס משפחות אפילו. וככל שאנחנו מקנאים יותר, אנחנו עוד יותר שבועים בתוך הטומאה, בתוך מערכות הטומאה ובתוך הקליפות. כלומר, אנחנו יורדים יותר עמוק לתוך עובי הקליפות. אז כשאנחנו עובדים עם צירוף האותיות ח' ה' ו', אנחנו למעשה מתמירים. ח' ה' ו' עוזר לנו להתמיר את דרך החשיבה שלנו, ובזה הוא מחזיר לנו את האיזון ואת תחושת הביטחון שיש מספיק לכולם. ושהשפע הוא אינסופי, ושכל אחד יקבל את מה שדרוש לו לקיום שלו. ואז, כשחוזרת בנו הרגשה של הביטחון, בשפע האינסופי, אין מצב שאנחנו נקנה. אנחנו נשמח במה שיש לאדם האחר. אוקיי? אז למדנו כבר שצירופי אותיות של עין בית השמות, מתמירים את המודעות שלנו, ויוצרים שינוי בשדה האנרגיה שלנו, על ידי התמרת המודעות. אם יוצרים שינוי קודם ברמת הרוח, ואז השינוי הזה, התמרה שעשינו, הולכת ומבטאת את עצמה
ברמות היותר נמוכות שלנו, ומתבטאת בממד הגשמי שלנו, בתוך הצלם שלנו. וכשאנחנו עושים מדיטציה או הטמעה עם צירוף האותיות ח' ה' ו', אנחנו למעשה מתמלאים באורות שמגיעים מתוך מערכת הקדושה, מכיוון שהשמות האלה הם שמות מקודשים. והשם ח' ה' ו' עוזר לנו להתגבר על התחושה ההישרדותית, שאומרת שאין מספיק עבור כולם. אוקיי? זאת אמונה פנימית שמאוד מאוד קשה למחוק אותה. בגלל זה אנחנו נעזרים בכוחות הרוחניים האלה. זה כלי רוחני שעוזר לנו לעשות התמרה. אנחנו תכף נעשה מדיטציה עם ח' ה' ו', ובמדיטציה אנחנו נעשה ייחוד בין ח' ה' ו' לבין שם השורש שלו. ובואו נראה איך זה נראה. אוקיי? אנחנו קודם כל נדמה את השם המפורש, יוד ה' וו ה', אוקיי? ואז אנחנו נדמה את השם ח' ה' וו, מופיע מעליו או מאחוריו, ואנחנו ניתן לאותיות של ח' ה' וו לעבור דרך האותיות של השם המפורש. אנחנו נעשה ייחוד. ח' הולך לפה, ה' הולך לפה, והו' הולך לפה. ואז אנחנו נקבל ייחוד של שם מקודש שיש בו שבע אותיות. י', ח', ה', ה', ו', ו', ה'. אוקיי? ואז אנחנו נאפשר לאותיות של ח' ה' ו' לרדת עד אלינו, להיטמע בגוף, אנחנו עושים מדיטציה מסוימת עם הצירוף. אוקיי? כולם מוכנים למדיטציה? יש שאלות לפני המדיטציה? איך ההרגשה? אני עושה לכולם מיוט. מי שרוצה יכול לקחת לגימת מים, להמם קצת את האורות. אוקיי? אנחנו נשב בנוח ונעצום את העיניים וניכנס להרפיה. פשוט לנשום ללא מאמץ, בצורה מודעת. ועם כל נשימה שלנו, אנחנו נעשים יותר רפואיים ויותר שלווים. אנחנו מרגישים שהגוף שוקע לתוך שלווה עמוקה, ואנחנו מרגיעים את כל הגוף מהראש ועד הרגליים. תרגיעו את הראש ואת הצוואר ואת הכתפיים, את בית החזה, את הזרועות. תרגיעו את הגב העליון, כל הנשימות. תרגיעו את בית החזה, את אזור השרעפת. תרגיעו את אמצע הגב. קחו נשימה ותרגיעו את חלל הבטן וכל האיברים הפנימיים. אנחנו מרגיעים את הגב התחתון ואת האגן ואת הרגליים. אנחנו מרגישים שעם כל נשימה אנחנו שוקעים יותר ויותר עמוק אל תוך הכיסא, ופחות ופחות מחזיקים את המשקל שלנו. אנחנו משחררים את כל הטרדות ואת כל הפטפטת שמתחוללת בתוך המחשבות. פשוט נושמים עמוק ושוקעים ושוקעים לתוך רוגע נעים כזה. ועכשיו תדמיינו שקרן אור לבנה ובוהקת יורדת אליכם מהאינסוף. האור מתקרב אליכם ומקיף אתכם מסביב. אור חזק מאוד. הכל מואר באור לבן עוצמתי, שממש מסנוור אתכם, גם בעיניים עצומות. האור נכנס, חודר לתוך הגוף,
דרך צ'קרת הכתר, וממלא את כל הגוף, ואתם מוארים ומוארות, מבפנים ומסביב. וכל מקום שאליו נכנס האור הלבן אל הגוף, מתנקה ומתאהר, ומתמלא באנרגיה חדשה ובריפוי. תנו האור הזה לזרום אליכם בחופשיות. כאילו שמישהו הדליק פרוג'קטור אי שם למעלה, ומפנה קרן אור עוצמתית לכיוון שלכם. ועכשיו דמיינו שלמעלה מהאינסוף מתקרבות אליכם ארבע אותיות זוהרות. יוד, היי, וו והי. האותיות יורדות דרך קרן האור. יורדות ויורדות ומתקרבות אליכם. ועכשיו האותיות יוד, היי, וו, היי, מתקרבות ממש ונפרסות לרוחב השמיים, מאופק על אופק, ממש מולכם, מול העיניים שלכם. האותיות מאירות באור חזק ושוטפות את כל הגוף שלכם. אתם יכולות להרגיש את אהבת הבורא, אהבה נקייה, אהבה ללא תנאי, שזורמת אליכם דרך האותיות יוד, היי ואב היי. זה ממש פותח את הלב. האותיות יוד, היי ואב היי מהדהדות באנרגיה חזקה. אתם יכולים להרגיש פולסים של אור שיוצאים מהשם המפורש לכיוונכם וממש מציפים אתכם. ועכשיו, מאחורי השם יוד, היי ואב היי, מתחילות להתקרב מלמעלה ולרדת עוד שלוש אותיות זוהרות. חט, היי, וו. האותיות חט, היי, וו יורדות ויורדות ויורדות. מתקרבות אליכם. ואז הן נכנסות בין אותיות השם יוד, היי, וו, היי, ומשתלבות בתוכו. ולפניכם נוצר שם ייחוד ארוך שמורכב משבע אותיות. יוד, חט, היי, היי, וו, וו, היי. תראו את האותיות האלה זורחות לכם מול העיניים. האותיות של השם חט, היי, וו נטענות עכשיו במקור שלהם, שהוא השם המפורש. ועכשיו נפרדות האותיות חט, היי, וו מאותיות השם המפורש, וממשיכות לנוע ולהתקרב אליכם. הן הולכות ומתקרבות, מאירות באור חזק. האותיות חט, היי, וו עומדות ממש מול המצח שלכם, ומקרינות אליכם אור חזק. תנו לאור הזה לחדור דרך העין השלישית אל תוך הראש, להאיר את הראש ולהתפשט בתוכו. ומהראש יורדות האותיות אל הגוף, והאור של האותיות מציף אתכם מבפנים. תדמו את הצירוף חטא היוו מרחף בתוך הגוף, חודר לאיברים הפנימיים ולתוך כל תא בגוף. האור הזה מאיר אתכם מבפנים. אתם עכשיו נטענים באור של הצירוף חטא היוו. ועם המטען המואר הזה, דמיינו את עצמכם עומדים מול הים, עם הרגליים במים. תרגישו את הרוח, תקשיבו לגלים,
תראו את המים של הים מלחכים את הרגליים. תיכנסו עוד קצת אל תוך הים. תאספו מים בידיים ותשטפו את הראש שלכם במי ים מתארים. וכשאתן עושות את זה, תראו אשן כהה משתחרר מהגוף. ויחד איתו משתחררות מחשבות שליליות של כעס וצער ושנאה. אתן מתארות ומתנקות עוד יותר. שימו לב להרגשה. אפשר לעשות את זה שוב, להתכופף, לקחת מים בידיים, לשפוך על מעל הראש, לתת לכל הגוף להיטהר במי מלח. ועכשיו, מי מנכן על החוף, אתן מבחינות במבנה גדול. התקרבו בהליכה לתוך המבנה. תלכו לכיוון המבנה ותראו שתי דלתות רחבות שהן נפתחות בפניכן, והנה אתן נכנסות לתוך המבנה. ובתוך המבנה אתן פוגשות במסדרון ארוך שלאורך שני הצדדים שלו הרבה חדרים. תתקדמו עוד יותר לתוך עומק הבניין ותיכנסו לאחד החדרים שבצד שמאל. החדר שנכנסתם אליו נראה מאוד חשוך. הוא מלא בחושך וזוהמה כאילו שהשתוללה בו שריפה. התקרה והקירות שחורים ממש מפיח. תסתכלו על הזוהמה הזו שמצפה את החדר ותדעו שהזוהמה וכל השחור האלה הן מחשבות של אנשים שרצו להזיק לכם. ונמצאות שם גם מחשבות שלכם שחשבתם נגד אחרים. כל מיני מחשבות להרע. אנשים שהחלתי להם דברים רעים מתוך קנאה. האווירה בחדר היא כבדה ומעיקה. אתם יכולים לשמוע מלמולים של רכילות מרושעת. אתם יכולים לראות גלי מחשבה מזוהמים שנושאים איתם קנאה וכל מיני כוונות להזיק. אתם יכולים ממש להרגיש מטען של סבל שנגרם לאנשים אחרים וגם לעצמכם כתוצאה מקנאה. צרות וצער וחולי וכאב ואובדן, כל אלה דוחסים את החדר הזה. תזכרו במקרים שבהן אתן הרגשתן קנאה כלפי מישהו אחר והחלתם לו להיכשל. אתם עומדים במרכז החדר, נושמים עמוק, ואתם מרגישים באופן מוחשי את האנרגיות הקשות שמתחוללות בחדר. והנה אתן זוכרות שהראש והגוף שלכן רווי כרגע בהערה של הצירוף ח' ה' ו'. אם כך, תרכזו מהאור של הצירוף ח' ה' ו' שנמצא אצלכם בפנים אל מאחורי העיניים. ותתחילו להקרין מהאור החזק של האותיות ח' ה' ו' על התקרה, על הקירות ועל הרצפה של החדר. שתעמדו שם ותקרינו את ח' ה' ו' על כל הסביבה שלכם בתוך החדר. בכל מקום שאליו אתן מקרינות את האור של האותיות ח' ה' ו', מתחיל להתנקות ולהיטהר. הפיח השחור נעלם, ומתחתיו מתגלה משטח נקי ולבן. אתם עומדות בחדר
ואתן מקרינות את האור של האותיות ח' ה' ו' על כל פינה, על כל אזור בקירות, ברצפה ובתקרה. עומדות ומקרינות, עד שכל החלל שמסביבכן נעשה נקי ובוהק. קחו עוד מספר שניות ותמשיכו להקרין את ח' ה' ו' על כל הסביבה שלכם. וכשאתן מרגישות שהעבודה שלכם הסתיימה והחדר נקי ובוהק ולבן, אתם יוצאים מהחדר, עוזבים את הבניין וחוזרים לחוף הים. וההרגשה שלכם כרגע היא עילאית. אתן מרגישות שמשהו בתודעה שלכם השתנה. כל מיני משקעים אחורים של פחד וספק פשוט התפוגגו ונעלמו. אתן מרגישות בכל תא בגוף שלכם את השפע האינסופי שזורם אל העולם ואליכן דרך אור האינסוף. השפע מקיף אתכם ואת כל האנשים שמסביבכם. וכל אחד מקבל לפי היכולת שלו להכיל. עכשיו קחו נשימה עמוקה ותחזירו את המודעות לכאן ולעכשיו. ולאט לאט תפקחו את העיניים.